אוזניות מקצועיות לטלפון. אתם חייבים להשתמש בהם. תישארו איתי ותבינו למה. כעסקים אנחנו שומרים על תקשורת עם העובדים שלנו, הלקוחות שלנו, השותפים שלנו. מרבית שיחות הטלפון בארגון נעשות מטלפון קווי. מכירים את כאבי הצוואר אחרי שניסיתם לנהל שיחה ארוכה ולעבוד במקביל? אתם לא לבד. אוזנייה איכותית היא פשוט חובה למי שרוצה לשמור על יעילות ובריאות. אוזניות לטלפון יש מכל מיני סוגים. יש אוזנייה אחת עם קשת ראש, יש אוזנייה כפולה על שתי האוזניים למי שצריך יותר ריכוז בשיחה, יש אוזנייה שנתלית מאחורי האוזן, ולמי שצריך חופש מושלם, יש אוזניות אלחוטיות. אני יכולה להמליץ רק על דבר אחד בכל מה שנוגע לבחירת אוזניות. אל תתפשרו על האיכות. אתם מנהלים כל כך הרבה שיחות טלפון. חשוב ביותר שתשמעו טוב, שתשמעו טוב, ולסנן את כל רעשי הרקע כדי ששותפכם לשיחה ירגיש בשירות איכותי. את כל אלה תוכלו לקבל רק מאוזנייה איכותית. אז איזו אוזנייה היא האיכותית ביותר? לכל אחד יש את העדפה שלו. בנאוטק תקשורת אנחנו משווקים רק אוזניות איכותיות, עמידות ומתאימות במיוחד לשימוש עסקי אינטנסיבי. אוזנייה מקצועית מגיעה עם כבל הניתן להחלפה והתאמה למחבר הקיים בטלפון שלכם. בנאוטק קיים פתרון להתאמת כל אוזנייה לכל טלפון. דואגים לבריאות? דואגים ליעילות? רוצים לשמוע ולהישמע טוב יותר? רכשו אוזנייה מקצועית לטלפון. אני באופן אישי ממש הוכחת שאישה מרוב שהיא קלה ונוחה, ואני יכולה להבטיח לכם דבר אחד. תנסו ולא תאמינו איך יכולתם אי פעם להסתדר בלעדיה. מדובר בהוצאה קטנה באופן מפתיע. אז אם אתם רוצים לנסות אוזנייה בפעם הראשונה, או אם אתם משדרגים אוזניות בארגון שלכם, פנו אלינו ותקבלו הצעה שלא תוכלו לסרב לה.